אני יודע שיש פה הרבה אנשים, ככה נראה לי. אני רוח הקודש. אבל אני יודע שיש פה הרבה אנשים שיושבים שעשו הרבה טוב בחיים וקיבלו על זה רע, נכון? נכון? נכון, יש כאלה. כולם מרגישים שהם עשו טוב, וככל שעשו יותר טוב, מה קיבלו? מרגיש את זה? תמיד זה ככה. אתה עושה טוב, אתה מרגיש? תמיד. לא מרגיש, אתה בעובדה. איך אמר לי פעם מישהו? שאני נותן תמורה, בתמורה, שאני מביא משהו למישהו ואני אקבל תמורה, הוא אומר לי תודה. שאני מביא לו משהו בחינם, הוא עוד מקלל אותי. ומאיפה לומדים את זה? אז הגמרא בירושלמי מביאה על רבי אליעזר הגדול. הוא היה נכנס הביתה, אומר, היה אומר לאשתו, מה נשמע כפרה עלייך? איך את? בסדר, איך אתה? טוב, איך את? איך עבר היום? מעולה. איך אצלך? מעולה. איך למדת? כן, טוב, איך את? סבבה, טוב, כן, יופי. תגידי לי, את במצב רוח, מה קרה? רבנו, היו פה היום אנשים, ביקשו צדקה. או, זה טוב, ו... נתתי. כמה נתת? רבנו, נגיד היה לנו 100, נתתי 50, אתה כועס? 50 מתוך 100? ומה הם אמרו? הם בירכו אותנו, רבנו. הם בירכו? כן, רבנו. איזה ברכות קיבלנו? אומרת הגמרא, התחיל לבכות. מתעורר בבוקר, הולך לישיבה, חוזר מהישיבה, אומר לצדיקה שלי, מה נשמע? רבנו, לא טוב. מה קרה? מה קרה? רבנו, היום בוא לבקר צדקה. מי? אנשים. הוא אמר לבת שלו, אין לו כסף לחתונה. ו? ונתתי לו. כמה נתת לו? הכל. מה הכל? כמה היה? החמישים מאתמול? כן. נשארנו בלי כלום, כי ריחמתי. נתתי הכל. אז למה את בוכה? כי הוא אמר לי, קמצנית, זה מה שנתת לי. על הכפר עלייך, שתבח שמועל. אמרת, מה אתה צורך? מה אתה צורך? אמרת, תראי, אתמול, שהם בירכו אותנו, אז זה הברכה של בשר ודם. אבל היום שקללו אותנו, השארנו את הברכה לבורא עולם. שאתה עושה, תעשה לשם שמיים. היום כולם, לשם שמיים, לשם שמיים, לשם שמיים, ואין לו אלוהים. אין לו אלוהים, לשם שמיים. חלטה.